כן, כן, אני יודע. היא מושלמת. היא שולטת במשחק, אבל לא מספיק בשביל להשפיל אותך. אף פעם אין לה משהו בשיניים. היית עוזב בשבילה את העיר ועובר למושב בצפון, אבל היית נכנס אחריה לשירותים? הגיע הזמן להתקדם. לאן? לאינבנט. לראשונה בישראל, אסלה ללא ריח. טכנולוגיה פורצת דרך, השואבת 100% מהריחות והחיידקים בזמן השימוש. עם אינבנט, חדר השירותים שלכם יישאר נקי וסטרילי בכל זמן, כל הזמן. התקדמו לסטנדרט חדש של היגיינה עם סטייל עיצובי בלתי מתפשר.